למושב השלישי קוראים תלמידים טובים, תלמידים רעים. זיכרון אישי ממערכת החינוך והשפעתה. אני מאיר טאטי. תלמיד די רע בעברי, אפילו מאוד רע. היום אני מקווה שאני כבר הפכתי לתלמיד טיפה יותר טוב. אפרת ירדאי שהוצגה כבר, אני אחזור, דוברת האגודה הישראלית למען יהודי אתיופיה, פעילה חברתית וכותבת שירה. מירה לשם, בימאית ותסריטאית, מאוחר יותר נקרין את סרטה חברו, שהיה במסגרת מיזם נערה. אני גם אתחיל באיזה שתי חוויות בית ספריות שעיצבו את עולמי, זה ממש שתי סיפורים מאוד קצרים. סיפור אחד זה סוף כיתה ח', המורה שלי, לא כך זוכר את השם שלה, באה לאימא שלי, ממש ככה בסוף, ואמרה לה את המשפט, מהבן שלך לא יצא שום דבר. אז זה הסיפור הזה שאני חושב שהוא איתי כל הזמן, המורה הזאת שבעצם אומרת שמהבן שלך לא יצא שום דבר, אולי אני אפגוש את היום אחד ונסכם אם יצא ממני משהו או לא יצא ממני משהו. אני אזמין אותה למוזיאון. אני רק צריך למצוא את השם שלה. זה היה בבת ים, זה כל הקטע. לא, אנחנו לא סוגרים חשבונות פה, אנחנו נהיינו רגועים. וסיפור אחר שאני חושב שבאמת גם מאוד השפיע עליי בתור אומן, מחנך אפשר לקרוא לזה כבר, זה סיפור שהיה לי במוזיאון תל אביב בסוף כיתה י"ב, הלכנו לסיור במוזיאון, והייתי כזה מהתלמידים הכעוסים, ואז הסתכלתי על ציור של ג'קסון פולוק ואמרתי, מה זה הקשקוש הזה? והתגובה שלי, שהמורה שלי לתולדות האומנות הייתה, אם אחרי 4 שנים אתה לא מבין שום דבר באומנות, אז כדאי שתעוף החוצה. אז עפתי החוצה, יצאתי ממוזיאון תל אביב, וכנראה שאני בדרך לחזור לשם מכיוון אחר. אז אלה בעצם הסיפורים שלי יש לגבי מערכת החינוך, ואני באמת חושב שאלה באמת סיפורים שמאוד השפיעו עליי והפכו אותי בעצם למי שאני היום. אני כן במערכת החינוך, אבל אני כן במערכת החינוך במקום אחר. ואני ככה אעביר את המיקרופון לאפרת. טוב. אני למדתי בכמה מסגרות שונות. מכיתה א' עד ה' למדתי בבית ספר חרדי עצמאי, עם תלבושת אחידה וגרביונים והכל. רק היום, כאילו כשאני מסתכלת על איפה למדתי, אני יכולה להבין מה זה היה, כי בתור ילדה מאוד קשה להבין. כאילו, את גדלה לתוך מקום מסוים ולא מנתחים את זה. אז היום אני מבינה שבעצם הייתה חלוקה בין כיתות עירוניות לתורניות, שזה מילים אחרות למזרחיות ואשכנזיות, שזה מילים אחרות למי שיש לו טלוויזיה בבית, למי שאין לו טלוויזיה בבית. ובהמשך זה גם התפרש לשנים מסוימות שהכיתות העירוניות עם הטלוויזיה המזרחיות, שאני כאילו מזרחית במקרה הזה, למדו בקרוונים לעומת כיתות אחרות, אשכנזיות בלי טלוויזיה. והיו כמה אירועים די שנחקקו בזיכרון שלי. שלי היום, בפרספקטיבה של היום, זה די הזוי שאני למדתי עם חסידי גור ואשכנזים ומסלול כזה עצמאי, שתמיד היינו שומעים בחדשות שיש שביתה, לנו הייתה טלוויזיה בבית, שמענו שיש שביתה, אז ידענו שזה לא כולל אותנו, וזה היה די מבאס. אבל הייתה איזושהי תקופה שחסידי גור החליטו שהם משתלטים על בית הספר, על חלק מסוים בבית הספר. עכשיו שאני מספרת את זה עוד יותר נשמע לי הזוי. הם פשוט השתלטו על חלק מסוים בבית הספר ואמרו, אנחנו רוצים אגף משלנו, עם מערכת משלנו, עם צוות משלנו, והבית הספר פשוט הושבת לכמה ימים. הם פשוט השתלטו שם, זה די מתחבר לי להפגנות שיש לאחרונה בכל מיני מקומות. מקרה אחר, ואז החלוקה הפכה ל... היום אני קוראת לזה אשכנזים, מזרחים וחסידי גור.
מקרה שני שחקוק בזיכרון שלי זה מקרה של אני ואחותי היינו התלמידות האתיופיות היחידות בבית הספר, ובאו שלוש אחיות אתיופיות שבאו ללמוד בבית הספר, ואז כבר לא היינו לבד, לא שהרגשנו לבד, אבל היו עוד, ואחת הבנות, הבחורה ביניהן, הלכה להירשם לסמינר, שזה המסלול של בית יעקב, שאחרי בית ספר הולכים ללמוד בתיכון סמינר כזה, שבסופו של דבר את הולכת למסלול של הוראה במערכת החינוך החרדית עצמאית. ואז בשעה אחת בצהריים, סוף יום הלימודים, שמענו צרחות מהמזכירות. האימא של אחת הבנות האלה באה לבית הספר והודיעה שאמרו לה שהבת שלה לא תתקבל לסמינר כי היא לא יהודייה. אז זה היו הצרכות ששמענו, ואחר כך כששאלנו את המורה מה קרה, אז היא אמרה, לא, זה סתם אימא משוגעת שבא לעשות בלגן. אז אחר כך הבנו שזה קצת יותר מזה. היו התנכלויות גזעניות מהצד, נגיד הבנות, הייתה איזושהי היררכיה שהיום אני מצליחה להבין אותה. היו התנכלויות גזעניות מהבנות, מהכיתות התורניות, והיה מנהל בית ספר שהיה מגן עלינו בחירוף נפש, וידענו כשהמנהל נמצא בבית הספר אז אף אחד לא מציק לנו. הוא עזב אחרי איזה שנתיים, אז זה פחות היה משמעותי. עוד דבר שאני זוכרת, שבכיתה ה' הייתי צריכה לעזוב את בית הספר, כאילו, מה זה לעזוב? אני זוכרת את השיחה בין אחי הגדול לאבא שלי, שאני חייבת לעבור בית ספר, כי מלמדים אותנו יותר מדי תורה, ואני כאילו צריכה ללמוד גם מתמטיקה ודברים אחרים. אז אני לא יודעת אם הזיכרון הזה הוא בגלל שכל כך אני מעריכה את אחי הגדול, או שזה באמת היה משהו שהשפיע על ההורים שלי, ובגלל זה עזבתי את בית הספר בכיתה ה'. אז בכיתה ו' הלכתי לבית ספר ממלכתי דתי, ושם, שוב, עברתי חוויה כזו של תלמידה חדשה, וכאילו לא הכי אהבו אותי. למזלי הייתי תלמידה טובה, אז המופרעים כאילו תמיד, המופרעים שהם גם הקולים בדרך כלל, אז ישבו לידי להעתיק, אז זה היה יותר קל לצלוח את זה. עוד דברים שאני זוכרת מבית הספר הזה, מבית הספר החרדי שהיום בפרספקטיבה בוגרת אני מבינה אותם אחרת, זה כל מיני קטעים שנגיד ביום השואה וביום הזיכרון לא היינו עומדים בצפירה, והיו מרידות קטנות בכיתה של העירוניות כמובן, לא של התורניות, והתפשרו על זה שביום השואה נקרא פרק תהילים, וביום הזיכרון בשום פנים ואופן לא עומדים בצפירה, אז כן קראנו פרק תהילים, וזו הייתה נחמה שלנו, כי בבתים שלנו כן כיבדו את המנהגים האלה. ועוד כל מיני זיכרונות ביזרים, נגיד אם הייתי מגיעה עם צמות לבית הספר, נגיד צמות מפוזרות, אז המורה הייתה אומרת ששתי צמות זה מנהג של יהודים, וצמות מפוזרות זה מנהג של גויים. אז בתור הילדה אני לא יודעת איך הגבתי לזה, אבל זה כאילו היום אני חושבת על זה. זהו, זה מורות שלא לומדות הוראה באוניברסיטה, אוקיי? אז היום אני... הן לומדות בסמינר אור החיים או משהו כזה, וזה מותאם למערכת הזו. היו גם חוויות כאילו בין הבנות שכשהייתי מגיעה עם צמות, זה היה או שתי קוקיות כאילו ענקיות או צמות. אז הן היו אומרות, הן היו שואלות איך אפרת עושה את הצמות, היא מכניסה את הראש לתנור, ואז יוצאות לה צמות, חלות כלואות. אז זה באמת, זה סיפורים אמיתיים, אבל שלא גרמו לי להיות לא מקובלת, שזה נחמד, הייתי תלמידה מקובלת, הייתי בעניינים, הייתי קולית. אוקיי, כיתה ו' התחלתי להיחשף, למדתי עד כיתה ה' בבית ספר לבנות, תלבושת אחידה, גרביונים, זה הדבר שמצלצל לי.
כיתה ו' זה ממלכתי דתי, זה בנים בנות, והיה מבצע שלמה, הגיעו מלא אתיופים לשכונה. ובבית ספר היו הרבה תלמידים אתיופים חדשים, שכאילו לא חוויתי אותם לפני כן. ואני זוכרת שהיה שיעור ספורט, שהבנות האתיופיות שהיו חזקות פיזית, כאילו אף אחד לא העז להציק להן, היו מתחלקות במחניים לאתיופיות נגד כל השאר. כאילו זו הייתה חלוקה מבחירה, ולא הייתה איזושהי התערבות של המורים, או כאילו סימני שאלה. כמובן, אני לא זוכרת מה הרגשתי, אבל לקחתי את הצד של האתיופיות, כמובן. בתיכון למדתי באולפנה לבנות, במסגרת דתית לאומית, ציונית. שוב, היום, מפרספקטיבה של היום, זה עוזר לי להבין את המערכות האלה, כי אני כבר אני לא דתית ואני לא נמצאת במערכות האלה. אבל מהתיכון, אני זוכר, כאילו גם ביסודי וגם בתיכון, מה שהיום מזעזע אותי באיזשהו מקום, זה שחינכו אותנו בגיל מאוד קטן, לזוגיות ומשפחה, שבפרספקטיבה של היום זה נשמע לי מאוד, מאוד איראני. כאילו לחנך, ללמד ילדות בכיתה ג' על זוגיות ואיך מתייחסים לבעל, או כל מיני דברים כאלה שזה לא נתפס. דווקא מהאולפנה זה היה כאילו מקום הרבה יותר פתוח, ו... כאילו נגיד בשיעורי דת או מחשבת ישראל, אז היה מקום לשאלות כפירה נגיד, כאילו היה מאוד לגיטימציה לשאלות על דת. אבל אני כן זוכרת שברצח רבין, בית הספר כולו נכנס להיסטריה טוטלית, והיה שבוע שלם על מורשת רבין. כאילו, כי בנות, התלמידות שאלו שאלות, כי... לא אמרו לנו לשנוא את מורשת רבין, אבל ידענו שזה לא הדרך של בית הספר. וזה משהו שחקוק לי בזיכרון. ומה שאני לוקחת מכל החוויה שלי במסלול הזה של מערכת החינוך, זה שהיום אני יכולה להבין מה קורה בעמנואל, או מה קורה בכל מיני בתי ספר ממלכתיים דתיים, עם תלמידים אתיופים או בלי תלמידים אתיופים. כאילו אני יכולה להבין מאיפה זה בא. החברים שלי היום, רובם למדו במערכות חינוך חילוניות יותר, אז אני חושבת שיש לי פלוס בקטע הזה. זהו בגדול, האמת שרציתי להגיב, מצטערת שלא הייתי בפאנל הקודם שדיברו על תוכנית הלימודים, אבל הגיעה לידינו לאגודה הישראלית למען יהודי אתיופיה תוכנית הלימודים החדשה, שתכלול את העליות של 30 השנים האחרונות, שזה העלייה מאתיופיה וברית המועצות לשעבר, שזה לא העליות היחידות שעלו, אבל זה כאילו העליות היחידות. ושם גילינו דברים די קשים, שחוזרים על עצמם כמובן, אין חדש. כמובן שבתוכנית הזו מדינת ישראל מועדרת בחוסר פרופורציה ממש קשה. לא מוזכר שם שום שם של פעיל שהוא לא קשור למדינת ישראל, למשל פייטלוביץ', שהוא יעקב נוח פייטלוביץ', שעשה המון לפני קום המדינה, ופעילים אתיופים שפעלו באתיופיה ושפעלו בישראל, וכמובן לא מוזכר, לא מוזכר הגמגום של מדינת ישראל, שהיה צריך להפעיל לחץ מסיבי אדיר על המדינה כדי שתעלה את יהודי אתיופיה, ושהם אלה שקבעו את העובדות בשטח, הלכו, יצאו מהכפרים, ואז, רק אז, מדינת ישראל החליטה כן לעשות מעשה, די מחוסר ברירה. אז נפגשנו עם מנהל המזכירות הפדגוגית ואמרנו לו שזה לא בסדר. אבל עד שהתחלנו בתהליך הוא פוטר או התפטר או
התפוטר, ואנחנו עובדים על זה. זה ברור שאי אפשר בתוכנית הלימודים של מערכת החינוך, אי אפשר להגיד שמדינת ישראל גמגמה או משהו כזה, אבל ציפינו ל... אי אפשר, במדינת ישראל של היום אי אפשר להגיד דבר כזה. אבל כן מינימום של פרופורציות, לפחות לא להפוך את העלייה מאתיופיה עוד פעם, להכניס אותם למקום הזה של המסכנים שהצלנו, שכמו שהצילו את המרוקאים וכמו שהצילו את העיראקים, שהיום אחרי 50 שנה אפשר לחשוף משהו מהאמת של האנשים עצמם. אז אני מתנחמת בזה שעוד לא עברו 50 שנה ואנחנו הולכים לעשות את זה. זהו. אני התבקשתי על ידי דפנה לספר קצת ככה על החוויה שלי במערכת החינוך. אני יכולה להתחיל, אני לא הייתי מהסוף, אבל מהאמצע, לפחות מהמקום שאני נמצאת בה היום. כאימא לילדים, אני חושבת שגמרתי את ההתמודדות עם מערכת החינוך כשהילד שלי הגיע לגיל 4. הוא היה בגן אנתרופוסופי עד גיל 4, ובגיל 4 הוא נכנס לגן של משרד החינוך, ואני רציתי למות מהגננת שלו, פחות או יותר. שהתחילה לתת לו נקודות, אם הוא טוב, אם הוא לא טוב, אם הוא בסדר, אם הוא לא בסדר, והיה להם סימנים בגן לילדים טובים וילדים רעים, ואני בכלל לא הבנתי איך היא מעיזה להגיד על הילד שלי שהוא ילד רע, כי איך זה יכול להיות שהוא ילד רע, המלאך הקטן הזה. ואני ממש יכולה להגיד שזה אולי האירוע המחולל הכי משמעותי שהיה לי בשנים האחרונות, לפני שאני אגיד מה אני עושה היום ואיך אני מתמודדת עם תלמידים שאני פוגשת. אני חושבת שהיום שבו הבנתי שהילד שלי ישרוד את מערכת החינוך ושהיא לא יכולה להזיק לו, אני חושבת שזה היה יום מאוד משמעותי מבחינתי, כאימא, כמחנכת. הוא חזר מהגן וסיפר לי שהוא קיבל איזה עונש שמבחינתי היה סוג של קו אדום, ואמרתי, אמרו לו שהוא לא יוצא לחצר, שמבחינתי באמת לא עושים דבר כזה לילד, והלכתי ככה, חשבתי שאני הולכת לדבר עם הגננת ולהגיד לה וזה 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 וזה. כאילו ממש הייתי חדורת מוטיבציה להגיד לה את כל מה שאני חושבת עליה מהיום הראשון שפגשתי אותה וככה וככה וככה, ואז כאילו בדרך להגיד לה את זה, פשוט עצרתי ואמרתי, ותגמרי להגיד לה, ואז מה יקרה? מחר בבוקר היא לא תיתן נקודות לילדים אחרים בגן, היא לא תמשיך את השיטה המהממת של המדבקות, הוורודות והשחורות, היא לא... כלומר, מה יקרה שם? וכשהבנתי שבעצם אני לא יכולה לעשות שינוי אצלה, אבל אני כן יכולה לעשות שינוי אצלי. אני כן יכולה להגיד לילד שלי שכשלא מוצאים אותו לחצר זה דווקא יכול להיות נפלא. אני כן יכולה להגיד לו שהוא יכול בזמן הזה שכל הילדים בחוץ לשחק במה שהוא רוצה בתוך הגן. אני כן יכולה ללמד אותו להסתכל על המציאות בעיניים חיוביות. וביום הזה שהבנתי שאת המציאות אני לא יכולה לשנות, אבל את העיניים שבהם אני מלמדת את הילדים שלי ואת עצמי להסתכל על המציאות, את זה אני יכולה לשנות. אני חושבת שזה היה היום הכי משמעותי בהבנה שלי את המערכת הזאת. אני חייבת להגיד שזה בסך הכל די שורד. הילדים שלי היום בבית ספר, יש להם מורים נפלאים, יש להם מורים נפלאים פחות, ואני מרגישה שבאמת יש להם ולי איזשהו חוסן ביחס לסיפור הזה שנקרא בית ספר. אז התחלתי מהסוף. אני אספר קצת על עצמי. אני גדלתי גם במערכות חינוך דתיות. אני חייבת להגיד שבית ספר מבחינתי הייתה מסגרת חביבה ובלתי מחייבת. אף פעם לא מאוד התרגשתי מהמורים שלי או ממה שהם אמרו או מה שהם חשבו עליי. בי"א אני חושבת ש... אני לא זוכרת אם זה היה בי"א או בי"ו או בי"א, המנהל של התיכון קרא לאמא שלי פגישה ממש חשובה,
ואמר לה, את לא מבינה שהיא לא יכולה, זה לא שכאילו היא לא רוצה, היא פשוט לא יכולה, ילדה פסיכית, נו, אין מה לעשות. מוכר. ואימא שלי עד היום אומרת לי, אני כל כך רוצה ללכת עם התעודת בגרות שלך, אמרתי לה, אימא, מה התעודת בגרות שלי רלוונט? לא, אני כל כך רוצה ללכת עם התעודת בגרות שלך להראות לו. אז אני למדתי עד י' א' בתוך מערכת החינוך הרגילה, למדתי בבית ספר יסודי, בבית ספר ממלכתי דתי בנתניה, תמיד הייתי מאוד פעילה וכו' וכו'. בתיכון למדתי באולפנת כפר פינס, שזה גם אולפנה ציונית, דתית, לאומית, ובכיתה י' ב' יצאתי לפרויקט שנקרא שלף, זה שמיניסטים לעיירות פיתוח, זה פרויקט שהולכים לגור בדירה באיזושהי עיירת פיתוח ולומדים במערכת המקומית ובעצם חיים שם. אני חושבת שזה היה המפגש הראשון שלי עם העולם שמחוץ לבועה שבה גדלתי, וזה היה מפגש מרגש וחשוב מאוד מבחינתי. היום אני נפגשת עם תלמידים ממקום אחר, אני מלמדת קולנוע גם באולפנת צביעה וגם בישיבה תיכונית בלוד, זה מאוד מאוד שונה ללמד בנים ובנות. אני מדריכה בפרויקט נערה, שתכף תראו את הסרט שעשינו יחד, מדריכה נערות, ואני מרגישה שהמפגש שאני גדלה, משתדלת לגדול ממנו כל פעם מחדש, הוא מפגש שבו אני מנסה לאפשר לאנשים שנמצאים מולי, לתלמידים שנמצאים מולי, להביא את עצמם ולהביא את העולם שלהם, ולא לפחד לדבר על דברים שבדרך כלל זה לא מקובל להגיד מול מורה, או לא מקובל לדבר עליהם, וזה קורה. אני מרגישה שכשאני מוכנה להביא את עצמי, אז גם התלמידים מוכנים להביא את עצמם. וקורה שם משהו מאוד מאוד גדול בחדר הזה שאנחנו נפגשים. עכשיו זה נכון, זה קולנוע וזה אווירה אחרת, ואנחנו יותר נינוחים מאשר בשיעור מתמטיקה. אבל מה שקורה שם הוא מבחינתי לא ברור מאליו. וזה מרגש אותי כל פעם מחדש למצוא את המקום שבו התלמידים, התלמידות מביאים את עצמם, באמת, בלי מחיצות. אני יכולה להגיד על עצמי שבעוד משפט, שבכל מקום שהייתי, הייתי די שונה, כל הדבר הזה על הראש, ואני חושבת, את דיברת על רצח רבין, אני זוכרת שמבחינתי, אני למדתי אז באוניברסיטת תל אביב, והייתי הדתייה היחידה שלמדה קולנוע, וממש הרגשתי שכל האוניברסיטה פחות או יותר מאשימה אותי ברצח רבין, וזו הייתה חוויה קשה מבחינתי, של התמודדות של אחד מול קבוצה שהייתה נראית לי מאוד מאיימת ומפחידה. היום אני לא מפחדת מזה, אני יודעת לדבר על... אני לא רצחתי את רבין דרך אגב, ואני יודעת לדבר על הדברים האלה ממקום שמצליח לראות את השני, אבל גם לראות את עצמי שם. מתוך המקום הזה של אנשים שרואים את עצמם, יצאנו לפרויקט הזה שנקרא חברות. זה פרויקט שהבנות של בת ים, של בית ספר בית וגן פה בבת ים, הביאו. כשאני אומרת הביאו, זה אומר שזה ממש עלה מתוך הדיאלוג הפנימי שהיה לנו בתוך הקבוצה. זו הייתה קבוצה של בנות ישראליות ואתיופיות שלמדו ביחד 3 שנים, וכשהם הגיעו אליי לחדר, הבנתי שהם לא יודעות את השמות אפילו אחת של השנייה. בהתחלה לא דיברנו על זה. לא דיברנו על זה, דיברנו על ההורים שלהם, דיברנו על המשפחות שלהם, דיברנו על החברים שלהם, דיברנו על מה זה להיות נערה, דיברנו על יחסים בין בנים ובנות, אבל על היחסים בתוך הקבוצה הזאת לא העזתי לדבר. ואז יום אחד שלחנו אותם לתרגיל בבת ילד, בבת ים.
והתרגיל היה לצלם אדם בעולמו. הם היו צריכים לצלם כל אדם בתוך המקום עבודה שלו, ולקחת ממנו כמה משפטים על העולם שלו, על עצמו. ושיבצתי אותם בכוונה בערבוביה, ואף אחת לא עשתה את התרגיל. הם חזרו נסערות מאוד מהאירוע, והם הבינו שמשהו שם לא הגיוני. ואז התחלנו לדבר על מה שקרה, והבנו שכל אחת מהן דיברה בשפה שונה, וכל אחת רצתה משהו אחר וראתה את העולם של מי שעומד מולה. פתאום שהיה דמות שלישית, אז כל אחת ראה את הדמות הזאת מתוך המקום שלו, והם לא הצליחו להגיע לעמק שווה על איזה שאלות לשאול, מאיזה זוויות לצלם. זה היה ממש מאוד מאוד מעניין שדווקא משם זה הגיע. וככה נולד הסרט הזה, אז נראה לי שנראה אותו. אני, קודם כל, ברצח רבין אני הייתי בהודו, אז לי אין... כן, אני יכול לספר לכם מה קרה שם. משהו אחד שאני יכול להגיד על מערכת החינוך, זה שבסוף, שסיימתי את בית ספר תיכון שלי, אז למדתי באורט מילטון בבת ים, ולמדתי במגמת עיצוב גרפי, וכשסיימתי את הבית ספר, אז אם אני אראה לכם את התעודה, אתם לא תאהבו, קיבלתי שלילי חוץ מבעיצוב גרפי שקיבלתי 70, נכשלתי בציור, רישום, תולדות האומנות, צילום, כל מה שקשור לאומנות היה כישלון מוחלט, באמת. זה בסדר, אני גאה במורשת שלי. אבל מה שקרה זה שמגיל 20, שהתחלתי ככה להסתובב בעולם ולטייל ולראות ולהסתכל, כל הזמן נכנסתי לגלריות ולמוזיאונים, וכל פעם הייתי רואה ספרים של אומנות וזה היה מרגש אותי, והייתי מסתכל על גלריות, והייתי כזה חצי מסתכל, לא מסתכל, כי אני לא באמת אוהב את זה. לקח לי הרבה מאוד שנים בסוף להבין שמה שאני אוהב זה אומנות. ומערכת החינוך בסוף כן הצליחה להחדיר לי את כל הדברים האלה, הצליחה בסוף, התנגדתי למורים, התנגדתי לתולדות האומנות, התנגדתי לכל מה שאפשר, כי זה הסוג של האופי שלי כבן אדם, אני קודם כל מתנגד ואומר לא, ואז אחרי זה אני בודק אם זה מתאים לי או לא מתאים לי. אבל בסוף המערכת הצליחה, והיום אני חוזר אליה ממקום אחר, ממקום סוג מסוים אפילו של תיקון. אני בעצם חוזר למערכת הזאת מחדש, אחרי כל מה שאני חוויתי וכל הדברים שעשיתי והאומנות שאני עושה, ועכשיו אני מגיע מחדש, מהמקום פתאום לא של התלמיד. ואני באמת רואה גם את החזרה לתוך מערכת החינוך, כשאתה פתאום עומד מול תלמידים בכיתה, אז הרבה פעמים בשנייה שאני עומד מול הכיתה, אני בן 16. אני מסתכל עליהם, הם חושבים שאני בן כמה שאני לא, אני לא אגיד כרגע, אבל אני עומד מול התלמידים האלה ואני נראה כמו המבוגר הזה, שאומר להם מה לעשות. אבל בפנים מי שעומד מולם זה ילד בן 16 שבדיוק בודק כאילו מה הם חושבים עליו, ואיך הכל כאילו עובד בתוך המערכת. ומבחינת הדבר הזה, זה באמת התיקון, שבעצם התיקון הזה של לחזור בחזרה למקום הזה ולעשות אותו עוד פעם. ושבוע אחרי זה להגיע לאותו כיתה ולעשות את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. ואני חושב שזה היופי הגדול בסוף, שאתה חוזר למערכות האלה מבחינתי. אני אעשה ככה משפט סיכום, אני רוצה להודות לכל מי שהיה פה ביום הארוך הזה. אני רוצה להודות לדפנה שלום. להדר סניר, על המחקר המעמיק וההבאה של כל האנשים הנפלאים האלה, לנעמה המפיקה של המוזיאון כאן שדאגה להכל. ואני פשוט, כל פעם שיש כאן את הימים האלה ואני קולט שאנחנו מצליחים להעלות עוד נושאים לסדר היום ועוד דברים לדיון, ואנשים יוצאים כאן עם מחשבות חדשות וגישות חדשות, אז מבחינת המוזיאון זה הצלחה. אז תודה רבה לכולם ונתראה. ביי.